סימבולי, אבל נחמתנו היחידה שזכינו שבחר בנו להיות חבריו, להיות מוקיריו ולהיות האנשים שאמונים על זכרו הטוב בחמש ושש שנים האחרונות, אשר שמחנו ביחד בשמחות וזכינו גם לכתוב עליו שיר ופיוט. ואנחנו עכשיו נאמר מזמור תהילים שדוד המלך אומר על אותו אדם שהוא צדיק, מי יגור באוהליך, מי ישכון בהר קודשך, הולך תמים ופועל צדק, ודובר אמת בלבבו, לא רגל על לשונו, לא עשה לרעהו הרעה, וחרפה לא נשא על קרובו. נבזה בעיניו נמאס, ואת יראה אדוני יכבד. נשבע להרע ולא ימיר, כספו לא נתן בנשך, לשוחד על נקי לא לקח, עושה אלה לא ימות לעולם. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור שענו, נקדם פניו בתודה, בזמירות נריע לו, כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים. מזמור לדוד אדוני, מי יגור באוהליך, מי ישכון בהר קודשך, הולך תמים ופועל צדק, בדובר אמת בלבבו, ותראה אדוני יכבד, ישבע להרע ולא ימיר, כספו לא נתן בנשך, ושוחד על נקי לא לקח, עושה שמרני אל כי חסיתי בך. אמרת לאדוני, אדוני אתה, טובתי בעל עליך. מקדושים אשר בארץ המה, ואדירי כל חפצי במרבוע צבותם, אחר מהרו בל אסיך נסקיהם מדם, ובל אשא את שמותם על שפתי. אדוני מנת חלקי וחוסי, אתה אף נחלת שפרה עליי. אברך, אברך את אדוני,
אשר יועצני אף ללא יסרוני חיליותיי שיביתי אדונה לנגדי תמיד כי נפשי לשאול לא תיתן חסידך לראות שחת תודיעני אור החיים סובסם ישועת ישראל בשוב אדוני שבות עמו יגל יעקב ישמח ישראל שועת צדיקים אדוני מחזה בעצרת ויעזרם אדוני ויפלטם פלטם רשעים ויושעים כי חסבו זכו ואמץ לבבכם כל המייחלים לאדוני יתגדל, יתגדל, שמי רבה מעד מה דיברה כימותה וימליך מרקותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה וחיי חון וביומי חון וחיי דחול בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ימרו אמן שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה ברך משתבר והתפאר והתרומם ונשא והתהדר והתעלה והתהלל שמי בקודשה בריחו לעלם עם כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה דה מאיראן ועלמה ואמרו אמן ישם הבא מי שמיה חיים וסבה וישועה ונחמה ושדבה ופרועה וגולה וזכה והפרה לרווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן עושה שלום עמיו הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן ישרת אדוני מצוותיו חפץ מאוד טוב שני שמן טוב יום מוות ממלדה ואחרים הכל גורתיו יחרון ויחבוס ויחם על נפש ואחרון שמה של המנוח הקשר החזן והפייטן המשורר שלח לבית עולמון רבי יוסף נפטר לבית עולמון נפטר לבית עולמון רוח אדוני תנחץ לגן עדן הימד התפטר בן עמד הנקרות אל העם הרי שמיים הרע מלך וכל בני ישראל שכמים בו בכלל יחד וסחו בכלל ירצון ונאמר אמן מילה מוות לנצח ומחר אדוני אלוהים דמעה מעל כל פנים חמד אמר יסי כי אדוני דיבר מבטיחה בתתי כמונה קצבר עלינו שצני עבר כיתה לורות עליך בארץ רפאים תפיל והוא רחום מחפר עבול שלא ישחיב ירבה להשיב אפוא ולא יעל כל חמתו אדוני יושיע כי עלינו בים קורנו מן השמיים תנוחם ומורים